בתחילת שנות ה-90 הגעתי לישראל ועשיתי סיורים רבים כדי לראות את צורכי הקהילה. באחד הסיורים הגעתי למרכז הרפואי של תל אביב. ראיתי אנשים מבוגרים, אנשים זקנים בפרוזדורים, חולים, לא מרגישים טוב, בלי טיפת פרטיות. כאב לי הלב. החלטתי לתרום למגדל אשפוז השם טד אריסון. מגדל שיכבד את האדם, שיכבד את הרופאים, את האחיות, את הסביבה, לתת להם אסתטיקה, תנאים טובים, גם תנאים רפואיים מעולים, אבל גם תנאים אנושיים שירגישו בבית, שירגישו טוב. מספיק שהם חולים, לפחות שירגישו באווירה טובה. וזה מה שעשינו, והתחלנו דוגמה. דוגמה לכל עם ישראל, וכל יתר הבתי חולים הלכו אחרינו. אני גאה עם התרומה הזאת.